זכינו לעבור כל ימי החנוכה שבהם עושים תשובה, מכירים לבורא עולם, מאירים לנו מאור החנוכה, מהלול נרות, האור הגנוז מאיר לנו מהלול נרות, שהיה האור הגנוז, הוא היה שולט בעולם 36 שעות. והאדם הראשון היה ממיד בו מסוף העולם ועד סופו. כמה היה יודע בו את כל התורה כולה, איזה אור גדול היה מתגלה לו. אבל עכשיו האור הזה נגנז בתורה הקדושה. שעוסק בתורה יכול לקבל מהאור הזה. בימי חנוכה ומאיר דרך הנרות, ולכן ההבנה בתורה בימי חנוכה היא הבנה חשובה. אז זכינו עכשיו לעבור ימים חשובים מאוד. ימי חנוכה, עכשיו אנחנו לחודש טבת. כבר התחלנו חודש טבת, נמצאים בתוכו, וכבר דיברנו בו שבוע שעבר, חודש טבת מלשון הטבת הנרות. וגם כן עכשיו יתחילו עוד מעט ימים השובבים, ימי השובבים, ימים חשובים מאוד. באמצע חודש טבת הם מתחילים. ימים חשובים הרבה. לכן צריך להתחזק עכשיו בימים הללו, לקראת הימים השובבים שנזכה להם בקרוב. כבר מפרשת שמות יתחילו בעוד שבועיים. אבל תראו שאנו ויגש ויחי. איך מהר נגמר כבר ספר בראשית. מי ששם מליבו ולומד המוסרים הגדולים, שזה נקרא ספר דרך ארץ, דרך ארץ קדמה לתורה, הוא זוכה להתקדם, זוכה להבין ולדעת, להתבונן, ואז הוא יכול לזכות לתורה. מצוות הרבה יש לנו בספר שמות, קבלת התורה, כדי משפטים, שנלמד בהם. שבוע, פרשת ויגש. ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני. ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, ועל אי אחר עבדך ועבדך, כי חמוך כפרעה. קודם ראינו בסוף הפרשה הקודמת, איך שיוסף הצדיק משתדל על האחים שלו, מציבה את אשר על ביתו, מלא את המתחות האנשים אוכל. כאשר יכולים לסעת ושים כסף איש בפי המתחתו ואת גביעי גביע הכסף תשים בפי המתחת הקטן ואת כסף שברו ויעס כדבר יוסף אשר דיבר. יוסף הצדיק רוצה להשיג את האחים שלו להחזיר אותם למצרים חזרה. שהוא רוצה לגלות להם שהוא יוסף והכל ולסמוך איתם. אז הוא עושה את הכל בדרך חוכמה. אז הוא אמר לו, מהר תעסיק אותם. למה? האחים שלו ברגע שימרו תפילת הדרך, הם מכוונים בשמות הקודש כשיוצאים מן העיר. מתי אומרים תפילת הדרך? כשיוצאים מן העיר אומרים תפילת הדרך. ואז אם יכוונו בזה שמות הקודש, לא נוכל בשום אופן באופנים להחזיר אותם. שהם כוח גדול לא נוכל עליהם. לכן ציווה שתמלא את המתחותיהן שהרבה הרבה הרבה כבד שלא יוכלו למהר בדרכם. לאט לאט יצאו מן העיר. אז נרדוף אחריהם, יעבור זמן ונוכל להחזיר אותנו למצרים ונדבר מה שאנחנו רוצים. אז יוסף השתדל שאחים שלו לא הספיקו לומר תפילת הדרך. כי ברגע שהאחים של הקדושים יראו תפילת הדרך, הם מכוונים בתפילת הדרך באיזה שמות הקודש, והשכינה מלווה אותם, ולכן לא נספיק להחזיר אותם ולדבר איתם. זה דבר אחד. דבר שני, יוסף רוצה לבדוק את עצמו בכלל אם מסכימים מן השמיים למה שהוא עושה. יש בגמרא בתענית כ"ד, הגמרא מספרת על רבי יוסי דמן יוחרת. היה לו חמור, רבי יוסי, שהיה מזכיר אותו לפרנסתו,
היו מביאים לו אנשים שהם גומרים את העבודה בחמור, הוא מזכיר, כמו היום יש מכונית השכלה, היה לו חמור להזכיר. היה מזכיר את החמור שלו, אנשים זוכרים אותו, רוצים להביא איזה מסע, אחרי שגורים את העבודה, שמים עליו הכסף, הוא חוזר לבד לבית. הוא יודע, בלי נהג, הוא יודע לבד, עוד מעט יצא מכונית, כמו שיש מטוס ללא טייס. יהיה גם מכונית, היא הולכת בדרכים, לא צריך נהג. זה מונית. היא הולכת ובאה, הכל לבד. לא צריך לנהגים. אז זה החמור של רבי יוסי, הוא היה יודע ללכת לבד לבית. אבל היה לו פלא, היה לו כמו מחשב עליו. יודע, אם שמים כסף יותר, הוא לא זז. אם שמו פחות, גם לא זז. אם שכחו עליו איזה דבר שלא שייך לו, לא זז. עד שיבוא הבעלים, רואים אותו עומד. בודקים מה קרה לו, מה חסר. מסדרים את הכל, הוא הולך. ברגע שהוא הולך, יודעים הכל בסדר. הם שילמו על מה שצריך, לא שכחו שום דבר, אז החמור הולך. ככה היה אצל רבי יוסי דמניקולט. אותו דבר, יוסף הצדיק, אמר, האחים שלו קדושים. אם מהשמיים הסכימו שאני אטפל בהם, אז יתנו לחמור שלהם שלא ילך. ואני אבין למה אני שמתי בו גבעי הכסף, וכסף שלא מגיע להם. חמורים לא ילכו. אבל אם רוצים שנטפל בהם, החמורים ילכו. אמא וחמוריהם. כשהוא ראה שהחמורים הולכים, והכל זז, אמר, ככה? יש לי אות מן השמיים שאני יכול לקרוא להם ולדבר איתם. ולכן כשהם הרחיקו את העיר, קרא להם. השתדל שהם יראו תפילת הדרך, ובדק מן השמיים שאפשר לדבר עליהם, עכשיו הוא מחזיר אותם. ואז ראינו פרשה כבר, הגש אליו יהודה. והיא אומר אליו, בי אדוני, דבר לה דבר באבני אדוני. אבל איך הרב פרחה ועבדך, כי חמור, כפרור, אני נשאל את הבדם למור, יש לכם הרוח, מה נאמר אדוני? יהודה מדבר איתו קשות, בפרט מי שיראה במדרש, איזה דברים קשים החליפו בין יהודה ליוסף. היה דברים לא פשוטים. יהודה מדבר איתו קשות. אבל ראינו בסוף הפרשה הקודמת, שיהודה אומר לו, מה, מי יקנוב לך? אם אשר תמצא את איתו, יהיה לך עבד, ואנחנו נהיה עבדים לאדוני. גם אנחנו, גם אשר נמצא על גביה בידו, כולנו עבדים לאדוני. דיבר כל כך יפה, אמר, בבקשה, אין דבר כזה, אנחנו, אבא שלנו היה בבית לבן, לא גנב פרוטה אחת, מעולם לא גנב לו כסף. אפילו שאנחנו עוסקים, יש לנו כסף מספיק, לא גנבנו בחיים שלנו. אין לנו מידות כאלה, אנחנו בין אברהם, יצחק ויעקב. אנחנו נגנוב כסף? איך נגנוב? הכסף שיש לנו, יושבנו. אנחנו נגנוב כסף, והיה בטוח יהודה, אין דבר כזה. מה זה שייך? אם תמצא, איפה שתמצא, כולנו עבדים לך. לא, אנחנו, יש לנו מידות טובות. אין דבר כזה שאנחנו גנבים, אוי ואבוי. מי גונב? אין דבר כזה אצלנו. ולכן אין. ונמצא, כשנמצא הדבר, ידע יהודה, זה הכל מן השמיים. אבל הוא אמר, על מה באה לנו הצרה הזאת? על מכירת יוסף. ברגע שזה נמצא באמתחת בנימין, מה זה פה? בכלל בנימין לא היה במכירת יוסף, רק הוא יעבד. ואנחנו כללנו, כללנו ללך. אני מוכן להיות עבד במקומו, תשחרר את כל האחים שלי. אני עבד, אני יותר טוב ממנו בכל. אני אהיה לך עבד, אני אעשה לך עבודה. אז לכן יהודה, הוא התמלא כעס. הוא אומר לו, אדוני, אם זה היה בגלל מכירת יוסף, הוא חושב בליבו. אין זה כי עם המטלות ובעיות, אין לנו עבור אחר אנחנו. יש לנו מכירת יוסף, רק הוא יענש, בנימין. אלא ודאי, זה לא מן השמיים, זה עלילת שווא. לכן יהודה דיבר איתו דברים חריפים. ולמה דווקא ניגש יהודה? אומר הגאון מווילנה, זה ידוע שיהודה
عرفת נער. אומר לי יוסף, בכלל הלו אני הגביע שלי אמר לי שאתה הבן הרביעי. מה אתה מכניס את הראש שלך בכל דבר? תן לאחיך הגדול שידבר. אומר אדוני, כי עבדך ערב את הנער. ואם לא אני אפילו אביא אותו לאבי, וחטאתי לאבי כל הימים בעולם הזה, בעולם הבא. מה זה מי אמה? הזון הקדוש אומר שהם שני מלאכים, זה שני משיחים. יש משיח בן דוד ומשיח בן יוסף. אי אפשר שמישהו אחר ידבר. יהודה ויוסף הם הכי מתאימים אחד לשני שידבר. שאר האחים לא שייך עליהם, איך אומר בשמור ברוך חיים. כל מבינה מביא על זה רמז בטעמים. ויגש אליו יהודה, זה אזלה, יש קדמה ואזלה זה נקרא. קדמה ואזלה, רביע, אומר מה פתאום אתה הקדמת ובאת והלכת, ואתה הרביעי, רביע, אתה סך הכל רביעי. זרקה, שופר הולך סגולה, אומר לו, זרקה, אם אני לא אדבר, אני אזרק מעם סגולה. אם אני לא אביא אתו לאבא שלי, וחטאתי לאבי כל הימים, אחר כך אני אזרק מבית אבי. לכן אין אני יכול, ולכן אני אדבר איתך. ולכן ניגש אליו יהודה בכל הכוחות שלו, והוא מדבר עם יוסף. כל זה בכוונה מכוונת עושים מן השמיים. שיהודה ויוסף זרקו ביניהם, גם בזה יש עניין גדול. ומסבירים לו שאבא שלנו אמר, אבא שלנו בכלל לא רצה לשלוח את בנימין, פחד עליו. רק אני ערב עליו. אמר, ויצא אחד מאיתי, ואומר לך, תרוף תורף. ולא ראיתי בדהנה. אומר לך, אתה מסופר, יעקב אבינו לא האמין שיוסף הצדיק מת. הוא חשב שהוא הלך בדרך, שהוא שלח אותו, אז נטרפה דעתו עליו. בא איזה... והוא הולך שובב בין החיות, כי יש חיה אחת שמה ברדלס, כשהיא, הנשיכה שלה, מטרפת דעת האדם. לכן הוא אומר, טרוף טורף, נטרף בדעתו. למה? כי לא ראיתי בדהנה, מה זה לא ראיתי בדהנה? ולא ראיתי בדהנה, בחלום, אם היה מת, הייתי רואה אותו בחלום, היה בא יוסף מדבר, אני בחלום. אני מדבר עם כל הגדולים בחלום. יוסף לא בא אליי בחלום, איזה אהבה יש בינינו. זה לא שייך שלא יבוא אליי בחלום. אם הוא לא בא אליי, לא, שום דבר אין ממנו, לא שולח אליי מכתב איפה שהוא נמצא, אלה ודאי טרוף טורף נטרפה דעתו עליו. עקץ אותו הברדלס, נטרפה דעתו. ולכן הם אמרו ליוסף, אמרנו, לא יוכל הנער לעזוב את אביו, ועזב את אביו ומת. וקחתם גם את זה מעם פניי וקראו אסון. והורתם את צוותי בידי ריבון של עולם, מה יהיה איתי? יש לי שני בנים מרחל, יוסף איננו, את בנימין תיקחו, עליי הוא כולנה. יש גאון חידה בספר דבש לפי, הוא כותב בשם רבנו אפרים, הוא אומר, זאב אחד, יש שקוראים לו איזה שם נופגרו. הוא אומר ככה, רבנו אפרים, הוא בן אדם, הוא משתנה לזאב. בשעה שמשתנה לזאב, רגליו יוצאים בין כתביו. והוא אומר, מביא הגאון חידה בשם רבנו אפרים, כך בנימין בין כתביו שכן. הוא אומר, וזה סגולה להינצל מזאב, זה בשעה שנכנס לבית ייקח דשן. הוא אומר, מה לעשות? לוקחים איזה דשן שהיה בעב, שולחים לפניו והוא בורח. ובעוד תת זין שם כתב, זאב שנהפך לאדם, אפילו שהוא משתנה לאדם, בכל שעה יש לו זנב. כך הייתה רצועה יוצאת מחלקו של בנימין ונכנסת לחלקו של יהודה. ועליה היה בניין בית המקדש. אז הוא אומר רבנו אפרים בלשון הזה, אני קורא לכם את לשונו, וקראו אסון, כי בנימין היה זאב,
טרוף יטרף, בני אדם לעתים. כשבא לו עת נהפך לזאב, שנאמר בנימין, זאב יטרף. כך היה בנימין. ובעוד שהיה אצל אביו, נשען על הרופא, ובאותו זכות ראה נהפך לזאב. אכן אומר, ועזב את אביו המת, שיהפך מה... שיפרד מאביו ויהפוך לזאב לעובר דרכים, והיה קומוצו יהרגלו. פלא פלאות. אז לכן פחד יעקב, שמי יקרה לו אסון בדרך. כי גם אמא שלו מתה בדרך. כיוון שאימו נפטרה בדרך, הוא מפחד. לכן אומר לו, כי איך אענה אל אבי? והנער איננו איתי. איך אתה רוצה? הוא יהיה פה, הוא יעלה לאבא, אני אהיה פה. מה נעשה? בדרכם יזרו רבותינו, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי? כי איך אעלה אל אבינו שבשמיים? והנער זה ימי הנערות, לא איתנו. וישכם אברהם בבוקר, ויקח את שני נעריו איתו. רבותינו אברהם, מה זה שני נעריו? השנים של ימי הנערות. כולם באו איתו. ואברהם אבינו, גם פה, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי ימי הנערות? לא צריך להשגיח על ימי הנערות, שילך לאבינו שבשמיים. עכשיו, מי שגודל בקטנותו, בדרכי התורה, גם ימי הנערות איתו, זה פירוש אחד. פירוש שני, היה אומר מורנו ראש הישיבה, כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי, הנערים, הילדים, לא איתנו. לא הולכים בדרך השם. העיקר זה הנערים. צריך לדאוג לנוער. שהנוער ילך בדרכי השם יתברך. זה העיקר. לא עשיתי מה שצריך לקרב את הנוער לאבינו שבשמיים. אז זה שני דברים. ימי הנערות שלי בזבזתי, וגם איך נעלה אל אבי והנער עלינו איתי. זה דרך המוסר, זה אמת לאמיתה הדבר הזה. צריך, אמנם הבן, הילד יש לו שכל, אבל אם לא משגיחים עליו ולא מכוונים אותו לדרך נכונה, נותנים לו לעשות כרצונו, יכול להיגלל, להיגרר בקלות אחרי נפש הבעמית. מה נעשה? צריך להסביר לו שיש, בפרט בימינו, הרבה התאוות, הוא לא יודע בדיוק, הוא לא מבין כמה זה חמור, בפרט אלה המכשירים הטמאים. הוא לא יודע כמה שזה חמור. ואז כשהיה ויכוח גדול בין יוסף ליהודה, וראה כבר שהמצב מסוכן, כי ידוע שיהודה היו יודעים עליו כשהוא כועס, אז היה בשעגה אחת הוא הפיל כמה ערים במצרים נפלו ונחרבו. אפילו פרעה נפל מכיסאו בשעגה של יהודה. אבל בכל זאת היה יוסף הצדיק מרגיע אותו. היה לוקח, אמר למנשה, תעשה לו איזה דבר שירגיש שאנחנו לא אנשים חלשים. היה שם איזה אבן אחד גדולה, היה מנשה מרים אותה, זורק אותה גבוה ויושב עליה, חוזר בחזרה, יושב עליה, עושה אותה עפה. היה אומר, יהודה, תשמעו, זה רק מהמשפחה שלנו, זה יכול להיות. אתה מאחר שיעשה את הדבר הזה. עשה לו כמה דברים, קצת להרגיע אותו, שיראה שיש לו פה עסק לא פשוט. אבל יהודה כבר הכין את כל המלחמה שלו. אמר לו שהוא יצבע את כל מצרים בדם. וברגע היה עושה את זה יהודה והאחים שלו, כשראה יוסף הצדיק שעוד רגע כל מצרים נהפכת, ופרעה שלח אליו, מי כל האנשים האלה? שלח אותם. מה אכפת? תן להם, כן, אוכל שילכו למה שהם רוצים. יחרבו לי כל מצרים, הם יחרבו את כל שכם. מה אתה רוצה מהם? פרעה התעלם. וראה שהמצב לא פשוט, אז ולא יכול יוסף להתאפק. ויתן את קולו בבכי, וישמעו מצרים, וישמעו את פרעה. כששמע פרעה שיוסף הוא בן בנו של אברהם,
החמר זה בין מלאכים. עכשיו הוא יניחם וילך, לכן הוא ביקש ליעקב ובניו שיראו אצלו. הוא נדר והבטיח ונשבע שיטיב להם. ויתן את קולו בבכי, וישמעו מצרים, וישמע בית פרעה. אומר רבותינו, הוא בכה, הוא ראה באותו רגע את הגלות. איך כתוב, בבכי יבואו ותחרונים מובילים, הוא ראה את כל הגלות הקשה, ואת כל מה שיקרה. ולא יחלו, יחב לענות אותו, כי נבהלו מפניו. זה המדרש, אמר רבי אבא כהן ברדלה, אוי לנו מיום הדין, אוי לנו מיום התוכחה. מה יוסף כתנן שבטים לא יוכלים יחב לענות אותו בתוכחתו. מה נענה אנחנו ביום הדין הגדול והנורא, יבוא הקדוש ברוך הוא ויוגיד לנו, יוכיח אותנו על העבירות שעשינו, מה אנחנו נאמר? איך נדבר לפני השם יתברך? זה יהיה צרה הכי גדולה בעולם. לכן אדם צריך להכין את עצמו פה, לקראת מה הולך איתו, מה צריך לקרות איתו, איך יבוא, מה יהיה איתו. צריך מאוד מאוד להשתדל על זה. אם אדם הוא מסודר והולך כמו שכתוב בשולחן ערוך, וכל הלכה, הלכה, והוא קם בבוקר כמו שצריך, מתפלל כמו שצריך, עושה מצוות השם כמו שצריך, אשרי מה שחלקו. הולך כל דבר לפי ההלכה, הוא שמח. יש לו גם עולם הזה, גם עולם הבא. אם לא שהאדם שומר תורה ומצוות, אין לו לא עולם הזה ולא עולם הבא, שום דבר אין לו. מפסיד את הכל. ויבוא יעמוד בתוכחה. שהוא אומר, נותן לך עיניים לראות, אוזניים לשמוע, פה לדבר, אתה משתמש בהם כנגדי. אני התרתי איתך. השפעתי עליך מכל טוב שיש בעולם. אתה לוקח ומשתמש בכל נגדי. זה בושה הכי גדולה שיהיה בעולם. לכן צריך האדם לדעת איך כתוב ויפקרם יוסף. רבותינו אמרו שראה יוסף איך שעשרה הרוגי מלוכה עליהם זה ראשי תיבות, על יוד הרוגי מלוכה, על עשרה הרוגי מלוכה, הוא ראה ברוח קודשו איך שהם מתגלגלים בעשרה הרוגי מלוכה, ומה יהיה? למעשה זה הבחייה שנפגשו שני האחים, יוסף ובנימין, ויוסף בכה על צווארי בנימין אחיו, ובנימין בכה על צוואריו. שזה אומרים רבותינו שהם בחרו על שני בתי מקדש שעתידים ליפול בחלקו של בנימין. יוסף בחר על שני בתי מקדש שעתידים ליפול בחלקו של בנימין ויחרבו. למעשה יש פה שאלה גדולה. איך זה יכול להיות? אם היית שואל כל יהודי, המפגש של יוסף ובנימין, על מה הם בחרו? נפגשו שניהם, איזה בחיות? מה יש לבכות? למה בחור? כל אדם יגיד, שמע, לא ראו אחד איזה שני בכלל. ועכשיו כבר יוסף עזב בגיל 17 שנה, ועכשיו הוא בגיל 30, לא ראה אותו שנים רבות, את אחיו כמעט בכלל לא ראה אותו. נולדו לו לבנימין 10 אחים, זה מאוד מרגש. לא ראה שום דבר. עכשיו הם מתרגשים, בוכים, איך נפרדנו, מה קרה? זה מרגש, אדם בוכה, מתמלא בכייה. השי כותב, בכה על שתי בתי מגילה שעתידים ליפול בחלקו של בנימין לחרב. זה לא מובן בשכל. זה עוד 2,000 שנה, עכשיו זה שתי בתי מגילה. מתי זה? על עוד שנים רבות. עכשיו הזמן לבכות על מה שיקרה עוד 1,000 שנה? איזה מין דבר זה? זה לא מובן. אלא, זה מה שאומר הזוהר הקדוש עכשיו נראה, שיוסף הצדיק, הוא אומר, מה קרה בינינו? השנאה, שאין אהבה ואחווה, היה שנאה בין האחים, הם חשבו אותי לרדף.
חשבו את יוסף שהוא סטרה אחרה, ולא דנו אותו לכף זכות, היה שנאה. אומר, טוב, נגמר עכשיו השנאה, שנעשה אהבה ואהבה. אבל יוסף רואה ברוח הקודש שהשנאה והמחלוקות, ושאין אהבה בין אדם לחברו, זה ממשיך וממשיך, והוא רואה המשכה, המשיך, עוד המשך, עוד המשך, עד שזה מתחיל שתי בתי מקדש, בית מקדש ראשון, בית מקדש שני, וזה ממשיך הלאה והלאה. זה היה הבחיות הנוראות של יוסף ובנימין. על זה הם בחרו, על המשכן, על הבתי מקדשות, שעתידים להיחרב. זה שמביא לנו הזוהר. נראה הזוהר. והנה עמד אולי אלוהינו עלינו מעשה עלינו כולל עלינו מעשה עלינו כוללנו ויפול על צווארי בנימין אחי ויב ובנימין בכה על צוואריו ויצחק אמר רב כמו הדבר בכה על מקדש ראשון ועל מקדש שני פתח ואמר כי מגדל דוד צוואר בנוי נטל פיות אלף אמרן תלוי עליו כל שתי הגיבורים כמגדל דוד ומגדל דוד דה מגדל דוד ודאי דבנה דוד וסדיק לגו ירושלם אלא כמגדל דוד דה ירושלם דלעילה דכתיב בין מגדל עוז שם אלוני בערוץ צדיק ונשגב מה נשגב אלא הוא מגדל נשגב בגין דבר ערוץ צדיק צבר ערת בית המגדל שלטטה דיו קיים בתיקונה דשפירו כקטה לגופה מצבר יהיו שפירו דחון גופה הכינה בבין גדשה והוא שפירו דחון עלמה בנוי לתלפיות תלדה דחון בני עלמה אבו מסתכלים בבחור כמו התלפיות תל דחון פיון פינון דעל פיות דעלמה משבחן בסלן לגבי אלף המגן אלף המרן תלוי עליו אלן אלף תכונים דקנים כתקייעות כל שתי הגיבורים תקראו כאן שתקראתם בסדרת דיני הקשייה מה סבא כל תיקונים דהיתתה בתניין כך מגדל שהכל תיקונים דהן מהבתניין ושריין והוא כמו הנכתיב על צווארנו נרדפנו במקדש שהוא צוואר ושפירו דכון עלמה נרדפנו הגענו מבני אלה תרן זמנין ולא נחלנו ואלה שבקו אלינו התחרם ולא התבנה לבטר מה סבא כמה זה שצא כל גופה שצא עמה חינם במקדשה כמובן דיהו יצטטה והתחשך כל עלמה חינם התחשך בגין כך בכה יוסף על דה ובתר דבכה על דה בכה על שבטין תתגלו כאן התחרה במקדשה ולו שבנים תגלו מיד והתבדרו בני עמם היה הדבר הודדים אין השקר לכל לרחם ויבק עליהם עליהם ודאי על כולם בכה במקדשה תתחיל תרן זמנים על אחוי עשר את השם ודין תגלו בגלל הודד בדרו בני עמם היה ואחריכם דיברו רחב איתו, לא כתוב ויבכו, דהיו בכה, ונתנצה ברוח קדישה. והנה לא בכו, דלא שרה עליי רוח קודשה. זה העניין. ורב שמעון בר יוחאי, ויפול הצווארי בנימין אחיו ויבק, אומר הצוואר זה בית המקדש. כמו הצוואר ברגע שאם חס ושלום קורטים את הצבא, אז אין אדם מת. אומר אותו דבר, כל האור והשפע שבא לעולם, שבא לעם ישראל, כל היניקה והקדושה והאור, זה בא דרך בית המקדש. ברגע שחס ושלום, חס ושלום, חרב המקדש, הכל הולך, זה, לכן בית המקדש זה צבא. גם הצבא, כל דבר הכי יפה בבן אדם, זה הצוואר, למה אם הוא, תארו לכם אדם הראש שלו בין הכתפיים. איזה. כל מי שיסתכל עליו יגיד זה מכוער הדבר. הצוואר נותן יופי. גם אסור לו להיות צוואר כמו של ג'ירפה. אבל צריך להיות צוואר נורמל. זה היופי של הבן אדם, זה הצוואר. גם כל דבר הכי יפה שיש לאדם, הוא תולה אותו על הצוואר שלו. השרשרת, האישה איפה מתייפת. בצוואר, היא תולה בו הדברים שלה. לכן בכה יוסף, על מה בכה על שתי בתי מקדש? וגם אומר הזוהר,
כל עלמא נדחה שח, ולא נראה שתמשה ולא שמיה והרע וכוכביה. אומר, כל העולם יהיה חושך, לא יאיר ולא השמש ולא הירח ולא הכוכבים. אין יעלם כל אור התורה. וגם בכה על 10 שבטים שיגלו בין האומות. הוא לא אומר פה שהם ילכו 10 גם ברוכה, אבל זה רבותינו אומרים. כי עליהם זה ראשי תיבות, על י' שבטים. עליהם על י' 10 הרוגי מלוכה, בדיוק, זה ראשי תיבות. עליהם על 10 י' הרוגי מלוכה, ברכה עליהם. זה הגלות הקשה של עם ישראל, ועד היום אנחנו ממתינים לבניין בית מקדשנו ולא זכינו. כל זה בגלל מה? בגלל שנאת חינם. כמה צריך לעשות אהבה ואהבה, אוהב שלום ורודף שלום. צריך כל רגע לרדוף אחרי זה. רבנו עלי אומר, שאדם קורא בתפילה שלו, דבר ראשון, לקבל עליו מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך. ויאמר בפה שלו, הרי אני אוהב כל אחד ואחד מבני ישראל כנפשי ומאודי. אומר רבנו ארי, אם אדם רוצה שתפילתו תתקבל, צריך לומר את זה ממש, קודם כל יום התפילה. שום מקטרג לא יכול לקטרג עליו. סותם פיות כל המקטרגים. בעל התניא אומר, כשאדם אומר את המקבל עליו מצוות השם של ואהבת לרעך כמוך, למה שום מקטרג לא יכול לקטרג עליו? הוא אומר שברגע זה הוא בונה שביל מיוחד. כביש, ברגע שומר את המילים האלה, בונה כביש מיוחד שדרך זה הולכת לתפילה שלו. זה משהו מיוחד, אף אחד לא מכיר הדרך הזאת, שום מקטרג שום אחד. ולכן זה ישירות עולה לקדוש ברוך הוא. ואין שום אחד שיכול. גם עצם העובדה שאנחנו כולנו אחים, בני איש אחד בה. אסור שיהיה בינינו חס ושלום שנאה. צריך שיהיה אהבה ואהבה שלום ודעות. אתם יודעים שהנוהג בעולם, האמא שמולדה ילדים, כולם אוהבים אחד את השני. כמו שאמרו רבותינו, אח בצרה יוולד. כשאדם יש לו צרה, מי עוזר לו? אחים. בפרט אם הם תאומים. אחים. עם ישראל כולם הם בקרס אחד. יש אישה אחת, ילדה 60 ריבו בקרס אחת. מי זאת האישה הזאת? זה השכינה הקדושה. כולנו, כל עם ישראל 60 ריבו נשמות, כולם בעיבור היו בבטן של השכינה ביחד. כולם בבטן, זה ממש כך. בבטן של האמא, של השכינה, של המלכות. 60 ריבו נשמות בבטן השכינה. מבחינת תאומים. וכולם בני איש אחד. הולידה אותה השכינה, היא מלווה אותנו והיא דואגת לנו לכל צרכינו. לכן נשמות ישראל זה 60, כנגד 60 ריבו אותיות. ישורון זה ראשי תיבות. עם ישראל נקרא ישורון. יש 60 ריבו נשמות. ישורון. ישראל יש 60 ריבו אותיות התורה. כל יהודי יש לו עוד בספר תורה. הנשמה שלו יונקת מאות אחת שבספר תורה. אם חס ושלום, עוד אחת פוגעת בחברתה, כלומר, אם נדבקת עם חברתה, ספר תורה זה פסול. כך ישראל, אחד פוגע בחברו, עושה פסול. אי אפשר. לכן האמא אומר, לכן צריך לזהר, לא לפגוע בחברו, ולא תהיה חסרה עוד אחת. ברגע שחס ושלום נשמה אחת יורדת מדרכים הטובות, לא הולך בדרך השם, יורדת מהספר תורה. ספר תורה, כל עם ישראל ספר תורה אחד. ספר תורה זה ברגע שפוגעים בו ומורידים איזה אחד מדרכי התורה, או שהוא יורד בגלל המעשים שלנו, ושביישנו אותו או משהו כזה, והוא עזב את הדרך. יש לפעמים אדם ויש את חברו, הוא אומר, מה? ככה עשה לי? הולך מדרדר. יכול לגרום לו לדרדור, ירד.
שזה דוד המלך הבטיח לקדוש ברוך הוא, אומר לו, בנו של תמוחני, ואני מבטיח לך שאני אאחד ויגיד כל המסעי כאחד, יעשה ספר תורה אחד כשר. על זה אומר רבי שלמה הכהן מרודמסק, אומר בעל תפארת שלמה, אומר פירוש יפה. אומר דוד המלך מבקש, גל עיניי והביטה נפלאות מתורתך. הוא אומר, תפתח לי את העיניים ואני אראה את האור, את הנפלאות שבתורה. אבל הוא מסביר, רבי שלמה הכהן מרודמסק, הוא אומר, בנו של עולם, תפתח לי את העיניים ואני אראה, אל תקראי נפלאות, אלא חלק את התיבה לשניים. נפל אות מתורתך. תפתח לי את העיניים, אני רוצה לראות איפה נפל איזה אות מהתורה. איפה נפלה איזה נשמה מהתורה, שהספר התורה הוא לא בדיוק כמו צריך להיות, ואני אחזיר אותה. באופן שצריך אהבה ואהבה. למה? אנחנו כולנו בני איש אחד, כולנו מאימא אחת. מי זאת האימא? זאת השכינה. היא הולידה 60 ריבוא נשמות בפעם אחת. כמו שכתוב ברוגז, רחם תזכור. מה זה רחם? אומר ברבותינו, כשהקשבו ברוגז, הוא זוכר את רחם השכינה. יש בה 60 ריבוא נשמות. היא דואגת לעם ישראל. לכן חייב שיהיה ביניהם אהבה ואהבה. לא רק זה, כל לילה שהאדם ישן, איפה הנשמות של עם ישראל עולות? למעלה, בבטן של, השכינה. זה השכינה, הבטן שלה זה נקרא גן עדן. כולם נפגשים, מקבלים שם כוחות, כל לילה. כולנו, כל הנשמות עולים משם, מקבלים כוחות, מתחדש את הנשמה, שזה אומרים, מלביש ערומים, הנותן העב כוח, כך אומר רבינו ארי. ויוצא כולם, כל בוקר נולדים מחדש. לכן, כיוון שככה הדבר, עכשיו שבאנו, מהבטן של האמא, עכשיו כל בוקר, הנשמה שלו נותן להתחדש, כולם נפגשנו ביחד. אז אומר רבינו ארי, תעשה הפגנה, תגיד, הרי אני מקבל עליי, צבא זה השם שאהבת לרעך כמוך. והרי אני אוהב כל אחד, עכשיו נפגשת עם אחיך. אתם בבטן אחד, במקום אחד. יש לכם אמא אחת. תגיד, ואהבת לרעך כמוך. אז תעלה התפילה, אף אחד לא יכול להפריע על התפילה הזאת. כך אומר רבינו. בפרט, אם אדם מפריע לאח שלו, זה הכי קשה. אומרים רבותינו, פעם הלך, הזהב הלך לטייל בשוק, הוא מלך המתכת הזהב, הלך לטייל בשוק. הוא רואה, שומע קולות, הפטיש מכה על הקורנס, קולות, אתם יודעים שברזל מכה על ברזל, נהיה קולות חזקים. אומר לו הזהב, מה אתה כל כך צועק? אני מכים עליי, לא כל כך צועק, כשמכים על הזהב הפטיש, לא צועק הרבה, לא שומעים קולות חזקים. על הברזל שומעים קולות חזק, הוא צועק בשקט. אומר, מה אתה כל כך מרעיש? מה יש לך? אומר, זה אתה המלך שבמתכת? אומר, תראה מי מכיר על היחי. הברזל בברזל, לכן אני צועק. אתה לא אחיך מכה בך. אתם לא אותו רמה, זה לא אח שלך. לכן אתה לא צועק חזק. אני זה אחי מכה בי. זה קשה. לכן צריך מאוד מאוד אדם להיזהר. לא ילבין בני חברו, בפרט ברבים, לא יבש את חברו. רבותינו אמרו, ראוי לאדם שיפול לכבשן האש, ולא ילבין בני חברו ברבים. איפה לומדים את זה? מיהודה ותמר. ויקים שלוש חודשים, ויוגד יהודה לאמור, זנתה תמר כלתך, וגם הנה הרה לזונים. ויאמר יהודה, צאו ותשרף. תמר הייתה ביתו של שם. הייתה כהנת. אומר, בת כהן, סיוע ותסרף. תמר אמרה, מה אני עכשיו אעשה? אני אלבין פני יהודה? הלא המעשה היה איתו. היא מוצאת, היא רק ברמז אמרה. והיא שרחה אל חמיה למור, הקרנה. למי החותמת והפתידים והמתה האלה? ויום אומר יהודה, צדיקה ממני. כי כן נתתי על ישנה בני. צדיקת. ממני. ממני הדבר. והשמיים אמרו ממני, יהודה אמר זה ממני. זה האמת. איזה בושה זה. איפה הוא לקחה אותו לבית דין? אצל יצחק אבינו.
לקחה אותו אצל יעקב, איזה בית דין גדול היה, איזה בושה, יהודה עומד שם, והיא אומרת, אין מה לעשות, תצאו ותסרף. היא מוצאת, כן, אני הולך להסרף, לא על מין פניך. יהודה עודה ולא בוש. איזה מעלה גדולה הזאת, לפני יעקב אבין, לפני כל גדולי עונה. אומר, זה היה דבר ממני. וזה אמת, זה מהשמיים קיבלו את הדבר. אבל ראינו איך שהיא מוכנה למסור את עצמה, זה לא רק שהיא מוסרת את עצמה, שהיא מוכנה להסרף. היא יודעת שיש לה בבטן שני משיחים, משיח בבטן שלה. היא אומרת, גם זה כדאי לשרוף, העיקר לא להדמין פני חברות עולמי. איזה מעלה זה, איזה... כמה אדם ילמד מזה מוסר. לפעמים ביצר הרע, אדם צריך למשול ברוחו. אפילו ביישו אותו עם חג, לא יבייש. אין לך כפרת עוונות יותר גדול מזה. תשמח. זה קשה, אבל אחר כך כשאדם מתבונן, הוא ישמח ירקוד כל יום. אם אדם חס ושלא יבוא, לא נבוא לו לידי ניסיון ולא לידי ביזיון. אבל אם אדם חס ושלום בא לו כזה לרב, יחשוב. עכשיו יש לו מעלה גדולה, יקבל את הכל באהבה. מראשית חוכמה מביא, אומר שהיה חסיד אחד ראו אותו כל היום, שמח, שמח, אמרו לו, מה קרה לך? הוא אומר, היום, מה שלא היה לי אף פעם, היום הרווחתי דבר שאין כמותו בעולם. אמרו לו, מה קרה? הוא אומר, הייתי יושב בספינה, הוא רב גדול, יש לו זקנה קדישה גדול. היו שם יושבים חבר'ה נצים, כולם לשמורי תורה מצוות, מצאו את זה, לא היה להם מה לעשות. לא היה אז טלוויזיה או מחשב להסתכל. אמרו, בוא ניקח אחד, נעשה ממנו משחק. ראו שם איזה צדיק אחד יושב ולומד וזה. עשו ממנו צחוק עד כדי כך שאחד קם והשתין עליו. הוא אומר, כשזה השתין עליי, הרגשתי כמו זורק עליי ריח בסמים, דיקולון, הוא שופך עליי דיקולון. הייתי כל כך שמח, איזה זרבים, כולם צוחקים, אני הייתי מבסוט, והם מתפנים עוד יותר, איך אני כל כך שמח. נתתי לו מתנה, והכל למה, הגעתי, אני מרגיש, הגעתי למידת הנשתבה, ממש כמו זרק עליי בסמים, כמו השתין עליו, כמו זרק עליי בסמים. זה מדרגה גבוהה מאוד, אבל זה עבודה, שאדם עובד על המידות שלו, הוא זוכה. איך אמרו רבותינו, דהלך שנה, אהבת לרחה כמוך, דהלך שנה לחברך לא תעביד. לא, הגמרא מספרת, מעשה בן אחרי אחד, שבא לפני שמיים, אמר לו, למדני כל התורה על רגל אחת, חפו באמת המניין, אמר, אין דבר כזה. אתה רוצה לשלם אתך, כל התואר הרגל אחד זה צריך ואותי יום יום איזה שון, תבוא עוד צעד, עוד קצת, לאט לאט ללמד לך כל התורה, רגל אחד, ביתה! חף אותו באבת הבניין, בא אצל הלל הזקן, אמר לו, בוא אני אלמד אותך, כל התורה זה דעלך שנה, לא לחברך אל תעמי, ואידך, זה לגמור. זהו, זה כל התורה, ואהבת לך כמוך. מה ששמח עליך, אל תעשה לחברך. זה העניין. תעשו לו בתורה, במצוות. יש לזה הרבה ביאורים. מה זה וידך זה לגמור? מה זה דהלך שנה? רבותינו אמרו, דרך דרש, דהלך שנה. מה שמישהו הכי שנוי עליך, אל תעשה אותו לחברך. מי זה הכי שנוי על האדם? זה יצא לך. לחברך אל תעמיד, אל תעשה אותו חבר שלך. גם, איך אדם אומר, אני רוצה להתאמן את כל התורה, אני רוצה לקיים כל התורה. הוא אומר, כל התורה, ואהבת לך כמוך. אם אתה מקיים ואהבת לך כמוך, יש מצוות שאדם לא יכול לקיים. מה יעשה? ואהבת לך כמוך, ברגע שהוא אוהב את חברו, כל ישראל ערבים זה לזה, אוהב את חברו, אז זה גם נקרא שהוא גם כן
הוא קיים המצוות. חברו קיים, גם הוא קיים, למה אוהב אותו כגופו? זה כגופו, זה חלק מגופי. ברגע שהוא קיים, גם אני קיימתי. ברגע שאתה עושה את זה, אז אתה קיימת כל התורה, אתה קיימת כל התורה. אתה יודע כל התורה רגל אחת. ואידך, זין גמור, יש עוד עצה בשבילך. השנייה, לך תלמד תורה. מה פירוש? אתה רוצה לקיים כל המצוות? כתוב, יש מצוות שאי אפשר לקיים אותן. אתה לא כהן. הוא אומר, זין גמור, איך תלמד? ועל ידי הלימוד שלך, שלמה פרים שפתנו. כאילו קיימת הכל. זה העניין. יש כוח ביד הבן אדם, שאוהב את חברו, שכל התורה כולה תהיה בכיסו. יש פירוש שמובא בליקוטי מוהר"ן. הוא אומר, זה אמר לו, הוא דחף אותו בעמת הבניין, שמי. הלל אומר לו, דהלך שנה לחברך לא תעבית. ואהבת לרעך כמוך, זה כל התורה, מה רוצה? עומק שבדברים הוא מסביר. הוא בא אליו הגוי, אומר, אני רוצה להתגייר. ולהיות יהודי הכי טוב, אני יודע, הדרך של היהודים זה הכי נכון. יש אלוה בשמיים, יש, הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, נתן תורה, צריך ללכת בדרכיה, אני רוצה לעשות את זה. אני רוצה ללכת בדרכי השם, אני רוצה הכל את מצוות לקיים. אבל על רגל אחד, מה זה על רגל אחד? יש ניסיון, כשאדם מתחיל ללכת בדרך השם, יש לו עליות וירידות. יצר היום דוחף אותו לפה, יום לפה, יום מתגבר עליו, יום לא מתגבר עליו, יש לו עליות וירידות. אני לא יכול לסבול את זה. אני רוצה להיות ידור, אבל לא רוצה עליות וירידות, הוא רוצה כל, על רגל אחד, אה, עומד, מבסוט. עובד את השם, לא רוצה ניסיונות. דחפו בבת, אמרו, אדוני, אין בלי ניסיונות, זוז. ראית העולם הוא כולו עליות וירידות, אין, יש עליות, יש ירידות. ככה זה הולך. כשהוא בא אצל הלל, אמרו, אני אסביר לך. אני רוצה להבין, מה קרה? פתאום, והנה אתה, רוצה להתגייר. אתה מיליונר. אתה נמצא... אתה חבר של טראמפ, מה קרה? פתאום אתה רוצה עכשיו להתגיין? יש לך שם הרבה כסף, יש לך כל הכבוד שבעולם, כסף לרוב, הכל יש לך. מה קרה פתאום אתה רוצה להיות יהודי? לעזור בתשובה, מה יש? מה קרה? מה? השתגעת? מה אתה צריך את כל הצלות האלה? אומר, לא יודע, בא לי פתאום דחף. אומר, אני אגיד לך. היה יהודי אחד, טוב, צדיק, היה לו ירידה בעבודת השם. ירד לתוך הקליפות, עמוק עמוק. שם פגש את הנשמה שלך. אהב אותך. באותו רגע, אחרי זה הוא הלך שמע איזה דברי מוסר, איזה דרשם, איזה חכם. היהודי הזה התחיל להתעלות. הנשמה שלו התחילה לעלות. כשהיא עלתה, העלתה גם אותך. אתה עלית. ולכן, אתה רוצה עכשיו להיות יהודי, להתקדם. הנשמה שלך עלתה עם היהודי הזה. לכן אתה רוצה להתקדם. אומר לו, אתה מבין למה יש עליות וירידות? אי אפשר תגיד, אתה לא רוצה... דהלך שנה לך ואיך לא תעמיד. מה שעליך, את... ואהבת לך כמוך. כמו אתה רוצה שאתה תעלה, ועכשיו אתה מתחיל להיות יהודי, וזה דרך האמיתית, ואתה רוצה להתגייר? גם חברך! תזכה אותו גם כן. מה זה בלי עליות, בלי ירידות? אין, יש ירידות. לזכות עוד אנשים, כמו ש... ואהבת לך כמוך, כמו אתה רוצה, גם חברך רוצה. כמו אתה זכית, גם חברך צריך לזכות. ולכן, יש. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. יש עליות, יש ילידות. היה אומר לנו ראש הישיבה, ואהבת לרעך כמוך. יש הרבה פעמים שאדם אוהב את חברו, בגלל חברו מסכן. המזל שלו שפל.
הוא אומר רחמנות על היהודי הזה. אוהב אותו, קרב אותו, נותן לו כסף, מזמין אותו אצלו לבית, אומר, אני רומם אותו. זה לא נקרא אהבה גמורה כמו שצריך. או, לפעמים הוא מתחבר, אוהב את חברו, בגלל שחברו מיליונר, עשיר, עושה לו כבוד. זה כבוד גם בשבילו. הוא מתחבר לאדם עשיר, לאדם מכובד. אז זה כבוד. הוא אומר, ואהבת לרעך כמוך, שהוא ברמה שלך. לא נמוך, לא בבעיה, ולא גבוה ממך, בדיוק באותו רמה שלך. נראה. זה מצוות עשה ואהבת לרעך שהוא כמוך. לא. לא שהוא יותר ממך ופחות ממך. זה המעלה של לאהוב את חברו. זה המעלה הגדולה. גם אמרו רבותינו, ואהבת לרעך כמוך, אני השם. אם יש אהבה גדולה בין שני חברים, אהבה זה 13. אהבה שלי ואהבה של חברי זה 26. אז אני השם. כמו שאומרים בבוקר, בוחר בעמו ישראל באהבה. באהבה, בית אהבה. כמו שמספרים רבותינו, היו שני אנשים, היו מסורים מאוד אחד לשני. שני חברים טובים מאוד, כאהבה דוד ויונתן. אוהבים אחד לשני פלא פלאות. יום אחד, תפסו את אחד מהם, המלך תפס אותו באיזה בעיה, ולקח אותו. ושתנו אותו, בסוף דנו אותו לתליה. ברגע שלקחו את חברו לתליה, התייצב זה. אומר לתניאל, בוכה, זה לא הוא, זה אני, זה לא הוא, אין בעולם כזה. וחברו אומר, לא, זה אני עשיתי, זה לא הוא. זה השוטרים שם אמרו, בחיים שלנו לא ראינו דבר כזה. זה אומר, זה הוא, זה לא רוצה שיתלו אותו, זה לא רוצה שחברו יתעלה. מה יהיה פה? הגישו את זה למלך, את הבעיה הזאת. בא המלך אשר ביניהם, בסוף הוא קולט, כל כך יש ביניהם אהבה. הוא אומר שאין כמותה, הוא לא יכול לראות שחברו תולים אותו, הוא מוכן ללכת במקומו. וזו חס ושלום, לא, לא ייתן שאתה תלך במקומי, אני אלך. לא אתה, יש ביניהם כזה אהבה. אמר להם המלך, אם ככה, תשארו שניכם רק לשימו אותי, חבר שלישי, אני עוד לא ראיתי חברים כאלה. אני רוצה להיות חבר שלכם. שזה אומר רבנו הארי, השער הגדול, להיכנס למעלה בעולם העליון, התפילה של בן אדם תעלה לעולם העליון, זה, איך כתוב שם, איך יהיו בנימין, איך כתוב שם, אתה השפלת עצמך לפני אחיך הקטן ממך, חייך כשהוא קם המשכן, יבוא השבטים להקריב קורבנות, אין אדם שמקריב ראשון לפניך. אומר יהודה השפיל עצמו לפני יוסף, בשביל בנימין, מי מקריב ראשון? זה יהודה. רבותינו אמרו, הוא יקריב ראשון. גם ראינו עכשיו בנשיאים, מי יקריב קודם? ביומיים האחרונים. קודם כל יקריב אפרים, אחר כך יקריב, היום היה מנשה. חנוכת המזבח זה מנשה, אותיות השמן. זה מנשה, היה לו אהבה גדולה לאחיו, לאפריים. הם היו שני אהובים שאין כמותם בעולם. יעקב אבינו הקדים את אפריים, הוא הקטן, לפני מנשה. וראינו שהתורה גם הקדימה. בקריאת התורה, רבותינו אמרו, לא. כמה שיעקב אבינו הקדים, אנחנו צריכים להקדים. קודם כל יקריב אפריים, אחר כך יקריב מנשה. ומנשה המעלה שלו, והוא היה שמח באחים. היה שמח בגדולתו של אחים. היו שני אהובים, כמו שצריך. לכן כשברכים את הילדים, מברכים אותם משמחה אלוהים כאפריים וכי מנשה. שהיה ביניהם אהבה כזאת גדולה, שאחד לא קינא בחברו, שמח בשמחת חברו כאפריים. וגם אפריים ומנשה, איפה הם גדלו? הם גדלו בבית מלכים. הם גדלו במצרים בערבת הארץ. בשיא הטומאה הם גדלו. ובכל זאת הם יצאו כמו אחד השבטים.
הם ראובן, שמעון, לוי, יהודה, כולם אותו דבר. אפרים וכמנשה, ומנשה כראובן, שמעון, יהודי. הם אותו מעלה. אבל תראה איפה הם גדלו. הם גדלו במצרים, מקום ערוות הארץ, בשיא הניסיונות. לא פשוט. אבל הם זכו. הם התגברו על יצר הרע. זה צריך להיות. התגבר כערי לעבודת השם, שהתגבר ליצר הרע שלו. הדבר הכי גדול והכי נפלא שיש, דבר ראשון שאומר רבינו הארי בבוקר, שהאדם לפני התפילה, דבר ראשון, יקבל עליו מצד זה שיש את ואהבת לרעך כמוך. גם כשהוא הולך לישון כל לילה, יאמר, הרי אני מוחה וסולח, יכול מי שיכניס ויקליט אותי, באמת, בכל ליבו. פעם אני זוכר, למדנו את זה למורים, בבן ציון אבא שאול, בשקיטה, אומר, אתם יודעים, אתמול בלילה לא אמרתי, הרי אני מוחה וסולח. אומר, לא היה לי אף פעם שזה אומר, הרי אני מוחה וסולח. כל לילה אני אומר, בלב שלם, אני מוחה וסולח לכולם. אתמול אחד עשה לי איזה בעיה, לא יכולתי למחול לו. אבל עכשיו כבר, למדתי שערי תשובה, למדתי הכל עכשיו, אני מוחל לו בלב שלם. הרי אני מוחל וסולח מכינה גמולה. זה עושה רושם גדול בשמיים. אז ראינו איך שיוסף הצדיק, הוא ברכה על צווירי בנימין, על חורבן בית מקדשנו תפלתנו. לראות שעדיין, שעדיין, המחלוקת והשנאה ממשיכה, וזה התיקון שלנו, שאם אנחנו רוצים שיבנה בית מקדשנו ותפארתנו, יבוא משיח צדקנו, יקבל עלינו מצוות עשה של ואהבת לרעך כמוך, וכשברוך הוא יפתח שערי שמיים, זו מתשובה שלמה, נלך בדרכיו, יבנה לנו בית מקדשנו ותפארתנו, במהרה בימינו, אמן ואמן.